אני אישית מכיר כמה כאלה שיגידו לכם, זה שהשמש זורחת בבוקר, זה נס. זה בכלל שאנחנו מתעוררים בבוקר, זה גם נס. ומי שאומר את זה, זה לא אנשים תמויים, אלו רבנים גדולים. אז למה אני לא עומד נפעם ופעור עיניים כל פעם שהשמש זורחת? למה מה שקורה פעם אחת בחיים, אנחנו מקדשים אותו וקוראים לו נס? מתי החלטנו שהנס היחידי שקורה לנו בבוקר הוא זה שקשור לקפה? את זה בדיוק אנחנו מחפשים. ובשביל זה צריך לעודד ניסים. שלום ידי דוד, מה שלומך? בסדר גמור. אני כל כך שמח שבאת אלינו, כי אני קצת מכיר אותך, ואני שמעתי איזה צליל של נס שקרה לך בחיים. ואני חושב שהנס שלך הוא ממש מחזק. כן, היה לנו אין ספק נס גדול. לא כל כך יכול להסביר את זה. אפילו... בשכל. כן. זה קרה למעלה מחמש שנים. הבת האמצעית שלי בת שנתיים וארבעה חודשים. זה היה בסוף חודש מרץ ב-2014. היא קמה עם גב צוואר תפוס, ככה. קמה, פתאום שמה עם ידיים למעלה. אי נוחות, בוכה, נג'סית כזאת. טוב, אנחנו... זה יכול לקרות שאדם כן. קם עם צוואר תפוס, זה קורה להרבה אני מכאן. אני לא מהאימהות הלחוצות, הילדה שלי לא הייתה בבית חולים היום שהיא נולדה. באמת, כאילו היה לחום גבוה, עניינים וכאלה, אבל לא רצתי ישר למיון ודברים כאלה. יום ראשונה לבוקר אני הולכת לרופא, אמרת... קופת חולים. כן, קופת חולים. אני אומרת לרופא, תשמע, הילדה לא מתנהגת כתמול שלשום, היא... שמה ידיים מעל הראש כאילו להקל על איזשהו כאב שיש לה בגב, משהו פה לא תקין, הוא בודק אותה, אומר, תשמי, הכל בסדר, תנסי לתת לנו רופן, אם לא, בכל מקרה שתהיה לך הפניה למיון. תראי בערב מה קורה. לא חיכיתי עד הערב, ישר יצאתי, אני מרגישה שכאילו הילדה שלי, זה לא מצב סטנדרטי. גם זה, ההרגשות האלה הן לא שכליות, הן תחושות. כן, אני מכירה את הילדה שלי, אני יודעת איך היא, אני רואה שזה משהו שהוא... לא תקין. כן. באותו רגע אני מתקשרת לבעלי, אני אומרת לו, תשמע, אני מתקדמת עם הילדה לשניידר, תגיע. הולכים, עושים לה, מגיעים לשם, עושים לה בדיקות, בדיקות דם, שתן, אחרי זה מקבלים תוצאות, רואים שהכל תקין. האורתופד שם אומר, טוב, תביאו לה נורופן. שוב חוזרו לה, הנורופן זה הפתרון. הנורופן, כן. מביאים לה נורופן, הילדה פתאום קמה לחיים ככה, פתאום התחילה לרוץ שם וזה. אז הנורופן עוזר. כן. אז הוא אמר, תקשיבי, אולי זה משהו, דלקת בשרירים, תני לה שלוש פעמים ביום למשך שלושה ימים, וזהו, משוחררים. יום למחרת אני מביאה לה כבר נורופן, מחכה, זה שמונה שעות, מחכה שמשהו יעבוד. התקשרתי בכל מקרה למרפאה לרופא שהייתי אצלו, אני אמרת לו, תקשיב, ההפניה שהבאת לי ל-24 שעות. כדי שאני לא אתעקע, ואם חלילה אני רוצה לחזור היום בלילה וכבר יעברו 24 שעות, תכין לי עוד הפניה, כי אני רואה שמשהו פה לא עובד. מחכה. יום שלישי על הבוקר, אני אומרת, טוב, אני הולכת עוד פעם למיון. על הבוקר כי למה? כי למה? הילדה, רואים שהיא סובלת מכאבים, היא באה לאכול, היא מרימה את הראש, לא יכולה לאכול. רואים שהיא סובלת מכאבים, ואני לא יודעת למה. וזה לא נראה לי דלקת בשרירים, זה נראה לי משהו אחר. ועל הבוקר הלכנו עוד פעם למיון ביום שלישי. מגיעים לשם, ראו שחזרנו כבר פעם שנייה, עשו לה עוד פעם את כל הבדיקות. רואים שהכל תקין, אבל לא תקין. הרופאה שם אומרת, הכל תקין, אבל אני רואה שלא תקין. לקחו אותנו לפרופסורית נוירולוגית שם, לאיזשהו אבחון כזה, בודקת אותה, אומרת, תקשיבי, נראה לי זה דיסקיטיס. אומרת לה, שהוא אדם, מה זה? אז היא אומרת לנו, דיסקיטיס זה דלקת ברקמה של הדיסק בגב. אמרתי לה, אבל תקשיבי, נראה לי שזה יותר פה, בצוואר, כאילו, לא גב תחתון. היא אומרת, לפי הסימפטומים, מה שאני רואה פה, זה יכול להיות שזה דיסקיטיס, בואו נראה קודם כל אם זה זה. יום רביעי עושים לה את המיפוי עצמות, היא הייתה בצום. יום חמישי בבוקר מקבלים תוצאות לילדה, אין דיסקיטיס. אותה דיאגנוזה גם היא נפלה. כן, אמרתי, טוב, מה הולך פה? בעלי אלעד ואני ככה, כאילו, חברים, לא מעניין אותו מה, אתם עושים לה MRI היום MRI. ננסה להשחיל אותה, נראה, פה שם, אם לא, זה יהיה ביום ראשון. אמרתי להם, חברים, שום יום ראשון. הילדה שבוע פה מתפתת מכאבים, היא לא נשארת עד שום יום ראשון לעשות MRI. הגיעה סגנית המחלקה של בלינסון, של שניידר, היא באה אליי, אומרת לי, עידית,
אינטואיציה שלך, עזבי עכשיו מה כל הרופאים, כל הבדיקות שהיו עד עכשיו וזה. איפה כואב לילדה? אני אומרת לה, פה, בצוואר. אני רואה שהיא לא מצליחה להוריד את הראש. אני רואה שהיא מרימה ידיים כדי להקל. היא אומרת לי, ואת מרגישה החמרה? אני אומרת לה, בטח שאני מרגישה החמרה. אמרת לה, דוקטור ליבני, תקשיבי, תכניסי אותה ל-MRI היום, הילדה שלי לא תסבול. היא אומרת לי, טוב, אנחנו, שהילדה תהיה בצום, אנחנו ננסה להכניס אותה ל-MRI. ובדיוק ככה בצהריים הגיע פתאום חתן ביום חופתו, נכנס ככה לחדר עם החברים שלו מסמכים ככה בשירה וזה. הוא בא מביא להפתעה, ילדה כזה פתאום קצת נרגעה, ראתה אותו, ואז הוא בירך אותה, מי שברך... הגיע חתן, כן? שהתחתן בפתח תקווה, כנראה, קרוב. אני לא יודעת. איפשהו בסביבה, כן. כי עזב את החתונה, עזבת החתונה, כי הוא צריך לעזוב אותה, כי אדם שמתחתן, הרי חתן ביום חופתו, יש לו כוח ברכה גדול. עזב את החופה, ניצל את כוח הברכה, אחרי בוא נעשה עם זה משהו מועיל, הלך לשניידר, לבית חולים שניידר, כדי לברך חולים, כי הוא ידע שיש סיכוי שהברכה שלו אולי תעזור לחולה כזה, או כמה חולים ביחד. כן, הוא לא ידע. את לא מכירה אותו, לא כלום, נכנס, הוא מברך. לא יודעת מי הוא. הוא בירך אותה, ואני כולי צמרמורת, נכנסתי באותו רגע לחדר שם, היה שם שירותים, התחלתי לפקוט. למה? אני הרגשתי צמרמורת כששמעתי אותו פתאום מברך אותה, ואני כאילו לא יודעת מה קורה לילדה שלי. שבוע הילדה מתפתלת מכאבים, הילדה שלי בחיים לא הייתה בבית חולים, שום דבר, שום כלום, ואני כאילו... בהלם, אני לא יודעת מה... אבל למה דווקא זה שהוא הגיע ובירך עשה את כל ה... פוצץ את כל החצ'קון הזה? כי כל השבוע אתה סוחב משהו איתך שאתה לא רוצה לחשוב על הגרוע מכל. אתה... הבדיקות דם תקינות, הכל תקין, אבל שום דבר לא תקין, והילדה לא הולכת. החוסר ודאות הזה... אבל פתאום שהוא הגיע ואמר את זה וברך את זה, קרה משהו. כן. הרגשתי צמרמורת, התחלתי לבכות, והוא הביא לה איזושהי הפתעה ככה עטופה. ואחרי שהוא הלך, איזה שעתיים, שלוש אחרי, באו ואמרו לנו, התפנה מקום ב-MRI. כבר כן, נקודת כן, אור נפתחה כן. אחרי הברכה. כן. שבאמת סיכויים קלושים, כי שם ה-MRI זה, בוא, לפעמים גוזרים חיים של בן אדם בגלל שלא עשו לו MRI, ממש ככה. חודשים. ממש ככה, ומקרי חירום לא מזבזים ככה MRI על בן אדם. זה, בוא, זה יושבים שם כל הוועדה, כולם צריך חישורים, עניינים. הילדה מגיעה ל-MRI, אנחנו הולכים איתה, היא בצום מוחלט. כבר 19:00, אני מתה שהילדה שלי תשתה משהו, כלום, שום דבר. בעלי נכנס איתה כזה עם החלוק, היא אחרי זה הרדים אותה, כי זה בהרדמה מלאה, כי היא קטנה. אנחנו מחכים חצי שעה, הילדה לא יוצאת. מחכים 40 דקות, הילדה לא יוצאת. מצילום? כן. רק אחרי שעה וקצת הילדה יוצאת, אני כולי כבר בלחץ. סוף סוף היא יוצאת, אומרים לי, עוד מעט תתקום מהרדמה, אני מחכה להביא לה איזה לגימה של מים, משהו, אני בקבוק כאילו... באים אומרים לי ישר תעצרי, שום מים, שום כלום, צוות טיפול נמרץ מגיע מיד. זה היה... הפתעה. כן. זה לא שוק. לא ציפית לזה שפתאום מפה עכשיו ישר מ-MRI הולכים, יוצאים לטיפול נמרץ. תחתמו פה, לילדה יש דימום, עוד שנייה זה נוגע בחוט השדרה, וכאילו... פגיעה בחוט השדרה הכי קטלנית זה בצוואר, כי פגיעה בחוט השדרה מאותה נקודה ומטה, הגוף משותק. אז הכי קטלני זה בצוואר. שרק הראש יזוז וכל הגוף יהיה משותק. או שזה יכול גם לגרום לדום נשימה. כי גם נשימה צריך חוט שדרה. 5 רופאים הסבירו לנו ממש בקצרה רופא, תקשיבו, אנחנו טק טק שוברים, פותחים, זה כאילו. לא, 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 לא קלטנו בכלל. היסטריה גדולה. מה, לא זוכר, בלגן, תמונות רצות כן, באוויר. כן, כן. וזהו, הילדה נכנסה לניתוח. הייתי בהתחלה בהלם מוחלט. התחלתי לבכות כמו לא יודעת מה. הרגשתי שאני בהיריון. מצד שני, יש לי פה ילדה שעכשיו מכניסים אותה לשולחן ניתוחים. ואני כאילו מדברת עם אלוהים ואני אומרת לו, מה? לא עושים פה החלפות עכשיו. כאילו, לא מתאים. לא רוצה. אני רוצה... מה זה מדברת עם אלוהים? דיברתי איתו. פשוט דיברתי איתו. הלכתי למקום בצד ודיברתי והתחלתי לקרוא תהילים א', כל כאילו, בלי הפסקה. ואני זוכרת שכשההורים הגיעו, פתאום ראו אותי ככה, בוכה, בוכה, וניסו להרגיע אותי.
אני זוכרת, הייתי בעמוק מוחלט, כאילו, לא הפסקתי להתפלל, סימסתי לכל העולם ואשתו, כל מי שאני מכירה, תתפללו, הילדה שלי, עכשיו בניתוח חירום. ובאמת, אחרי כמה שעות טובות, היה כבר אמצע הלילה, הרופא יוצא, אומר, הניתוח עבר בהצלחה. נתתי צרחה לקדוש ברוך הוא, שבאמת הרדתי נראה לי את הבית חולים. באמת, בשום גמר אליפות, ויש לי קול. באמת, תודה לקדוש ברוך הוא. זה לא, לא מובן מאליו. שזה יקרה. כן, ופתאום נשאר לנו, שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי השרת. אני כזה, אני ובעלי מסתכלים אחד על השני, כאילו, מה הולך פה? איך הילדה יודעת בכלל שיום שישי? ילדה כזאת קטנה, מדברת על מלאכים, כאילו, אמרתי, אין, כאילו, נזכרתי בחתן שהגיע, שאני לא יודעת מי הוא עד היום, והוא לא יודע בכלל מה קרה, והילדה שלי שפתאום, מאיפה הביא את זה? אנחנו כל שישי עושים קידוש, והיא שומעת, אבל איך ידע בכלל שיום שישי? כאילו, מה, ועוד בטיפול נמרץ ככה? היום הכל פיקס, ברוך השם. היום הילדה שרה, רוקדת, צוחקת, קופצת. נעלם הכל. הכל, הכל, הכל. אין כלום. היא בחוג, היפופ, הכל. יש פה שלושה דברים שמדליקים אותי. אחד זה אותו חתן, שאנחנו לא יודעים מי הוא, ואולי עכשיו הוא... איזה תאריך זה היה? באיזה תאריך זה קרה? זה היה בשלישי לאפריל 2014, שהתאריך העברי שלו זה ג' ניסן, שהחופה עצמה הייתה אחרי השקיעה, זה דלת ניסן. אשנת, איך צריכים לבדוק מה זה היה ב-2014, אבל הוא ידע, חתן שבא, אולי הוא ישמע את זה ונפגוש אותו, ונראה מי זה החתן הזה שבא באמצע חופה שאתה בכל הכל לרקוד עם אשתו וכולי, עזב את הכל ובא לברך אנשים שצריכים את ברכתו. יש פה גם עוד דבר מצחיק, שהרופאה אמרה לך לפני ה-MRI, מה את מרגישה, מה האינטואיציה שלך? אני אומר, רופאה, שעשה הכל זה בדיקות, נתונים, מה פתאום שאלה, מה את חושבת, מה האינטואיציה שלך? והדבר השלישי שאני אומר, והוא הכי חזק, שאת בזמן הניתוח, אחרי שתקשרת לכולם שהתפללו עליך, בימים שאת בוכה, והרב אומרת שתבכה, כי דמעות פותחות שערי שמיים, את מדברת הרבה שעות עם אלוקים. תשמע, אתה יודע שהילדה שלי, הילדה שלנו בין חיים למוות, ניתוח מסובך. מה אני צריכה? רק לבקש ולהתפלל שהילדה שלי תהיה בסדר. אבל שזה צריך להאמין. מאוד האמנתי. מאוד האמנתי, וגם אני זוכרת, דיברתי עם הקדוש ברוך הוא ואמרתי לו, אני רוצה לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אני לא, הילדה שלי לא, אין מצב שהילדה שלי נשארת בחיים ונכה ועניינים. קודם כל שהיא תישאר בחיים ושהיא תרקוד ותקפוץ. ואני לא רוצה לחשוב בכלל, לחשוב על החלפות. אין דבר כזה. מה קרה עם ההיריון בסוף? ברוך השם, בחנוכה, אוריאל שלנו נולד. אז זאת אומרת, גם היא הבריאה וגם ההיריון תקין, לא היה פה החלפות. ברוך השם. היו פה שתי מתנות. נכון, שתי מתנות חיים, ממש ככה. אם יבוא אדם, יגיד לך, שמי, בואי, שמי, יש סיפור מאוד יפה. היה לך מזל, גילו ברגע האחרון, היה ניתוח, הצליח, מה? מה זה קשור לשיחה שלכם, הקדוש ברוך הוא? מה זה קשור לחתן שיצא מחופתו? כל זה לא קרה סתם מבחינתי. מה, כי זה יותר מזה צירופי מקרים? הכל ביחד, זה הרגשתי איזשהו סימן, איזשהו מסר. לא משנה משהו יסבירו לך, יורידו לך את זה לעולם הזה ויסבירו לך את זה הגיונית, את לא... הרופאים לא הסבירו לי את זה. להם אין הסבר. אין הסבר הגיוני למה שקרה שם, לא בתחילתו ולא בסופו. אין הסבר. עשו לה בדיקות אחרי זה, לקחו ביופסיה. אין הסבר, לא יודעים. תודה רבה שבאת לפה. תודה שהזמנתם. תודה רבה, עידית. שלום, כבוד הרב אהרון לוי. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. תודה שהגעת. תודה. אתה פה, כי אני באיזו תקופה של בלבול. אתה בא לעזור לי בסך הכל. אני בא משפחה מאוד הגיונית. שמאמינה במדע, ברופאים, בשכל, בהיגיון, באיינשטיין, אלברט איינשטיין, הוא הקדוש ברוך הוא בבית של ההורים שלי. והתחתנתי אישה אמונית מרוקאית שחזרה בתשובה. ואומרת, הפוך. כל מה שקיים הוא לא קיים. מה שאתה לא רואה, זה מה שקיים. והחיים כל הזמן מתנגשים. אתה רואה אנשים שמדברים לך על דברים שלא הגיוניים, מעל הטבע. מצד שני, אנשים שהם רציניים ולמדו באוניברסיטה, אומרים, תשמע, זה אנשים שהמציאו להם איזה אל. כדי להאמין במשהו.
יש מקריות, פעם זה עובד, פעם זה לא עובד. כשזה לא עובד, אומרים, זה מה שקדוש ברוך הוא רצה, כי הוא לא רצה את זה, וכשזה עובד, הם קראו תהילים, ובדיוק זה יסתדר להם. והם הופכים את האמונה למשהו, לעתים קצת, איזה מין עזרה, יציאה, אולי אפילו בלשון עזה, פרימיטיבית, כדי כאילו לסדר להם את החיים, כי הם לא מביאים, לא הולכים בדרך ההגיונית והשכלית. אתה איש רציני, איש של שכל, איש של חוכמה, אני מכיר אותך. שואל אותך ברצינות, אתה יכול להוכיח שיש ניסים? למה לפי דעתך, האנשים שהזכרת, מעמידים את האמונה במקום הפרימיטיבי? לי יש הסבר מאוד פשוט. כן. הם לא יכולים לומר שהאמונה היא רציונלית, כי הם אנשים רציונליים, ואם האמונה הייתה רציונלית, הם היו צריכים להיות מאמינים. והם לא מאמינים. אז אם הם לא מאמינים והם רציונליים, מה נשאר להגיד? שהאמונה היא לא רציונלית. זה הסיפור. השאלה אם הניסים הם ניסים, או האם הניסים הם מקרה, תלויים בהנחה מוקדמת של האדם שמתבונן. המושג היגיון לא מרגש אותי. כי מה זה הגיוני? מה שקורה. או מה שייתכן ויקרה. ולכן, אם יש דברים שלא קורים, אז הם לא הגיוניים. לדוגמה, אלה שטוענים שהעולם נוצר בצורה אקראית. פרופסור ג'ורג' וולד, למשל, הוא אומר, יש שתי אפשרויות להיווצרות היקום, או בריאה או מקרה. מקרה זה בלתי אפשרי. למה? כי על פי הסטטיסטיקה שהוא מציג, הסיכוי שזה יקרה הוא כל כך נמוך שאי אפשר לקחת אותו בחשבון. הבריאה הרי היא אפילו לא אופציה. אז אם הבריאה היא לא אופציה, והמקרה הוא בלתי אפשרי, אבל הוא קרה. ובגלל שהוא קרה, זה אומר שזה כן אפשרי. ואלה, הוא אומר, אלה הם מסוג האירועים שצריך שיתרחשו רק פעם אחת. אתה מסכים איתי שאירוע שמתרחש רק פעם אחת הוא לא הגיוני. אנשים טוענים כנגד מעמד הר סיני. למה לא כל יום קוראים לי? למה רק פעם אחת? זה לא הגיוני. אם אירועים שמתרחשים רק פעם אחת הם לא הגיוניים, אז מעמד הר סיני זהה בחוסר ההיגיון שלו לבריאת העולם או להיווצרות העולם. נכון, זה בהחלט נכון. לגבי ההתייחסות לניסים, אמרתי לך שיש בזה, איזה צד נכון. מהו הצד הנכון? מי שלא מאמין במציאות הבורא, אין שום סיבה שיסתכל על אירוע וייחס אותו לנס. כי הרי מה זה נס? על פי מהר"ל מפראג, הנס הוא יציאה מן הסדר. שמשמעות הדבר שאנחנו מניחים שלוש הנחות. שיש סדר, שיש יציאה מן הסדר, ושיש מישהו שמוציא את המציאות מן הסדר אל מחוץ לסדר. נכון מאוד. לכן לא סתם הרמב״ם, בעיקר הראשון, מי"ג העיקרים שהוא מונה, הוא אומר, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. כי אם הקדוש ברוך הוא מצוי ולא משגיח, אז הניסים הם מקרה. ואם הוא משגיח, אז גם המקרה הוא מכוון. כשאנחנו עומדים מול אירוע, שאנחנו לא יודעים להסביר אותו, שמבחינה הסתברותית הסיכוי שהוא יקרה הוא מאוד מאוד נמוך. מה זה? מישהו מכוון את האירוע הזה, או שזה אקראי? תלוי. אם יש אלוה, כמו שאמרת, יש שם מצוי ראשון, והוא משגיח, אז לא רק משהו מעבר לסטטיסטיקה או בהשגחה פרטית, אלא גם משהו בתוך הסטטיסטיקה או בהשגחה פרטית. לכן, כשאנחנו מתווכחים אם זה נס או מקרה, צריך לגשת לנקודת ההתחלה. והיא? האם יש אלוה שמשגיח על בני אדם ומדבר איתם? אז בוא נדבר על זה. בהיגיון, לא באמונה. אני עכשיו יושב לך בן אדם, שהוא אדם הגיוני, שכלי, הוא לא בא בבית של תורה ומצוות. הוא אומר, אז מה, זה אמונה, אנשים קל להם, המציאו בורא כדי להאמין בו. מי שאצלו הטבע, מנהגו של עולם, הוא לא מתרחש בצורה עצמאית, אלא יש מתכנן ומכוון שגורם לדבר לפעול. בורא. בורא, על ידי חוקים, על ידי מלאכים, על ידי מה שתרצה, אבל הוא זה שמחיה את כולם, זה שאתה ואני מדברים, זה נס. אולי אפילו לדעת הרמב"ן הרבה יותר גדול מן היציאה מן הסדר. כשקורה לבן אדם נס, גם אם הוא מייחס אותו לאלוהים, לא בהכרח מחר בוקר הוא הולך להניח תפילין. כי צריך את החיבור הזה. זאת אומרת, אני צריך לדעת מה אלוהים רוצה ממני כדי שאני אדע להודות לו על מה שהוא עשה לי.
אבל אם הוא אומר קרה לי נס, קרה לנס, אז הוא אומר שיש מישהו שעשה לו את הנס, שמשגיח עליו. הוא לא רוצה כלום, הוא אלוה טוב, הוא רוצה רק להיטיב, הוא לא רוצה מאיתנו שום דבר. בסדר גמור, אבל הוא מאמין שיש שם מצוי ומשגיח. אנשים רציונליים יכולים לחיות עם פרדוקסים כי הם יוצאים מנקודת הנחה שזה ודאי חלק מהמערכת שיום אחד נדע אותה. אבל לא ייחס את זה למחוץ לטבע. אנחנו היהודים טוענים שהאלוהים שברא את העולם נתן לנו את התורה ואמר לנו אם בחוקותיי תלכו זה משפיע על החומר. כלומר יש קשר בין החומר, בין החיים החומריים שלך לבין החיים הרוחניים שלך. יש קשר. לפעמים רואים אותו, לפעמים לא רואים אותו, אבל יש קשר. עכשיו, מי שהוא לא אדם מאמין, אז הוא לא יראה כאן קשר. זה נכון שהאיש המדע ידע להסביר לנו בדיוק איך זה קורה. לא למה. לא דווקא עכשיו למה. את זה הוא לא יודע להסביר. הוא יגיד, זה ככה זה. בהנחה, כבוד הרב, שאכן יש ניסים. האם יש גם סוגי ניסים שמחלקים אותם בקטגוריות מסוימות? בוודאי, יש נס בדרך הטבע, למשל מגילת אסתר, שזה צירוף מקרים טבעי שכשהוא מתחבר ביחד לסיפור אחד, אתה פתאום רואה פה השגחה. ויש ניסים שהם מחוץ לגדר הטבע. כמו יציאת מצרים. כמו יציאת מצרים, או כמו החומץ והשמן של רבי חנינה וביתו. כל דבר שהוא מחוץ לסדר, מחוץ לסדר הכוונה, בשונה מן הכללים הנהוגים, זה נס גדול. זה נס גלוי, זה נס שהוא מחוץ לטבע. היום יש ניסים מחוץ לטבע? השאלה היא האם אנחנו רואים או האם הם קיימים גם היום. התשובה היא, הם קיימים גם היום והם אפשריים גם היום. האם אנחנו רואים אותם? לא ראינו. אני לא ראיתי. תודה רבה לך, כבוד הרב אהרון לוי. תודה לך שהזמנת אותי. בשמחה, ואני אזמין אותך שוב ושוב עוד ועוד. תודה רבה, אהרון גדול. נהניתי מאוד. אסור לסמוך על הנס, אבל מצד שני, כולם מתפללים אליו. זה יכול להיות במצבים פחות נעימים, כמו ניתוחים לא עלינו, אבל זה גם יכול להיות במצבים הרבה יותר שמחים, כמו לזכות בלוטו אולי. כשאתה מתפלל לנס, אתה מבין שדרך הטבע אתה לא אמור להצליח. אתה לא אמור לצאת מהמצב, אלא אם כן, הוא ישלח לך נס. ולא משנה כמה סיפורים ניסים אני אשמע, תמיד יהיה לי תיאבון לעוד סיפור. בשביל זה אנחנו פה, לא? אז בוא נתראה בנס הבא.